בוקר טוב, בוקר טוב! מה קורה חבר'ה? יש טיול? בהמשך תספר לנו איפה? איזה קליע 150 הזה חבר'ה. מה קורה אדון חביבי? וואלה מושלם אחי, איזה בוקר. אז יש לנו ככה קצת זמן, הנה רואים יד מרדכי ולאיפה? נכון. לאיפה? אנחנו הולכים לנסוע לכיוון יער יד מרדכי. קצת קרמיה, קצת סיכים, נתיב העשרה ככה נגיעה. חבר'ה, המהירות פה מזייפת, שלא תחשבו שזה המהירות. יש פה זיהום. הכרנו הרבה חברים חדשים אחי היום. אתה תספר לי עליו אחר כך. אני אספר לך. את כל המידע אני רוצה. נראה לי אוהד פתח אותו יותר מדי. מה קורה, טל? 10
היום אתה לא נוכח. התחלתי ריתוך לשיטה. הוא עולה עליך. בנגן של בוקר, עזוב. אבל זה חלק מהתעסוקה. תראה, היה לך מבצע לכלי החדש המדהים הזה. אבל זהו, אתה מבין, אתה לא... אני הורס משפחות, מדינות, תקרא מלזה... אבל תראה איזה קליק הפעם. צמיגים יפים אחי, יש פורמולה 1. זה רמה מאוד גבוהה של צמיגים. כן, כן, זה צמיגים מיוחדים. Let's go. כמו של דור הסילה. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe? You can do anything. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
die, oh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? כל שישי פקל, שניצלים, חצילים, סביך. כן, אכלנו אותה. בננה ביער בשמן. תגיד לי, וכל שנייה שאני עוד בצד, זהו איתנו פה היום. נגזב, לטובה אבא. נגזב אותי לטובה, אלכס אוהבים אותך. אלצ'קו, אני רוצה להגיד לך באמת, אחי, אתה חסר לנו פה, באמת, באמת, באמת שאתה חסר. הנה, הנה, רגע, רגע, גם. ברקו, אם הביס רוצה להגיד לך. אלכס, אתה חסר לי. אני אוהב אותך. הנה, הוא קיבל. חבר'ה, הלו, ברק, מה שלך להגיד לאלכס? אלכס חסר לנו. אלכס, אחי, סופר טייגר. שניצל סופר טייגר. באמת, נו. מה? איך זה שאלכס לא בא? האמת? וואלה, חסר. אלכס, אוהבים אותך, נשמה. ותאר פעם הבאה לאחר. אלכס, עוד מהטיול הקודם, אנחנו כולם, גם מי שרואה את הסרטון הזה, כולם רוצה לדעת מה קרה לך עם שעה, אחי, אחרי ההתהפכות. תגיד את השניצלים האלה, כפרה עליך. אמרתי לך, כפרה עליך. תקשיב, הישיבה הזאת והריח, ואנשים דיברו והכירו. כיף, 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 חייב לעשות את השיבות האלה, לעצור, אתה עושה הפסקה. גם אין לך את הלחץ לחפש איזה תחנה דרך.
ברקס קדמי. טוב אתה. היית צריך טיפה יותר מהירות. Thank you.
איפה השוקו שלי? אני מלך עליך, אבי. יש לך משהו לסיכום? מה את רוצה לדעת? היה טיול מהנה. נכון. בעזרת השם, עוד מעט יהיה הרבה יותר קילומטרים. כן. היה קצר וטוב, עם טעם של עוד. כן. ואני אוהב אותו, את אלמוג. ומה אתה אגיד על רן? רן? כן. איבד את הטלפון, איבד את הצפון. יתאה כמו ילד, אחי. פשוט כמו פושטק, אחי. יאללה, זרים, תמשיך.